בורא עולם לא ייקח יצר גדול ענק וישים על אחד כזה קטנצ'יק. איך הגמרא אומרת? לפום גמלה שיחנה. אתם יודעים מה הפירוש? לפי גודל הגמל, כך גודל המסע שמעמיסים עליו. זאת אומרת, אני לא אקח עכשיו מכונית אוטוביאנקי, אתם יודעים, אוטוביאנקי, פיאט 600, בסדר? היום גם יש פיאט 600, יש אותם, כאלה קטנים, אה? אני לא אעמיס על פיאט 600 מקרר ואני אקח אותו, תשים עליה מקרר, אתה תראה, מקרר נוסע, למה כל האוטו ירד, ואתה רק מקרר הוא נוסע עם גלגלים, אתה תגיד מקרר עם גלגלים, לא ראיתי דבר כזה, אין מצב, נכון? אז פיאט 600, אתה יכול לשים כמה סקיות, אני יודע מה לסחוב, בסדר, זה ארגזים של פירות, ירקות, בסדר. אבל תארו לעצמכם רבותיי שהבאתי מסעית פול טרלר, דאבל, שתיים, ואני לוקח אותה עד אילת ואני מאמיס אותה קופסת גפרורים הזאת, קופסת גפרורים הזאת, ואני מחזיר אותה. מה עשית? העמסתי את המסעית. מה? שתי קופסאות גפרורים. כאילו, בוא נה, אתה צריך לשפוס בכפייה. כאילו, בוא... כמה עולה קופסת גפרורים תקנו אותה פה? הדלק מאילת עד פה זה... זה צריך למכור כליה. בוינה, זה אוכל אחד לאחד, אם לא אחד לחצי, אני לא יודע. שפול, אם לא אחד לחצי, אני לא יודע. חצי קילומטר אוכל... אתם יודעים כמה דלק? זה מטורף! זה 600 קילומטר, בוינה, תעשה חשבון 600 ליטר, בוינה, אתה צריך לקרוא את הבית. הלכת, הבאת שתי קופסאות גפרורים? מה אתה עושה? מה יש, מסעית, מעמיסים, מביאים צים, פום, פום, מסע, בא, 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 מנוף, מעמיס, סע, בוט כל זה, סע. זה מסעית. יש אנשים גדולים רבותיי, כשאנחנו שם עליהם מסע, בוא נה, אתה יכול לסחוב, כך. אנשים אומרים, תשמע, אני אומר לך, אני... אגיד לך את האמת, אולי אני אפילו צדיק. אני מת על זה. אני מת על האירוניה הזאת, על, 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 על זה שאדם לא שם לב איפה הוא מונח. לפחות תכיר את עצמך, אל תבלבל לעצמך את המוח. הלו. אתה תעלה, ממה אתה צדיק? אני אומר לך, אני אתפלל פעם ביום במניין, אני גם אומר איזה משנה. תשמע, זה דבר גדול. אני לא אזלזל במילה שאמרת. אבל אני שואל אותך שאלה. ירדת מלמעלה עד כאן, נתנו לך מנוע כזה ענק שקוראים לו נשמה, ומה אתה מנסה לעלות? עם קופסת גפרורים? אני לך חשבו, זה מה שהבאת? אתה יודע איזה גודל הנשמה שלך? איך לא העמסת אותה? בואי נה, יש לך מקום, יש לך תחולה אינסופית להעמיס רוחניות, ואתה באת עם כלום? איך אתה לא מתבייש? אתה חוזר עם הפול טרלר לבעל הבית, אומר, שמה, אמסתי שתי קופסאות גפרורים, הרי לא שהוא יפטר אותך, הוא יתבע אותך על כל הדלק, בואי נה, אתה לא נורמלי. איך עשית את שטות כזאת? למה לא? היית שם, היית מאמיס, תראה איזה תחולה הייתה לך, תראה איזה קיבולת, מה עשית? אחד בא עם טרקטור, בא עם טרקטור, בולדוזר כזה גדול, הענקים האלה, שכל גלגל שלו בגובה של בניין, בא עם השיניים של הטרקטור, אתם יודעים? משה כאלה. חורים קטנים, מה אתה עושה? אני מסדר לנמלים את הדרך. מדחיל חסן. תראה איזה כף יש לך, בואי נה, אתה יכול לאשר פה את השטח. מה אתה עושה עם טרקטור? זה אפילו בובקט זה גדול, קטן בשבילו. זה מביאים כפית של הילד שמשחק בחול של הים, הוא יעשה את זה. אם זה באת, יש לך טרקטור, תשתמש איתו כמו שמשתמשים בטרקטור. יש לך אגורן, מנוף גדול, בואי נה... אל תרים לי איתו עכשיו שקית אוכל. בנה, תהיה רציני, בן אדם, אל תעשה צחוק. אל תעשה צחוק, אתה מפעיל לי מנוע אימים בשביל להרים שטות. בנה, תחשוב איזה גודל אתה. אבל אם אדם יבין את הגודל שלו, אם אדם יבין את העוצמה של הנשמה שלו, אם אדם יבין את העוצמה של התורה הגדולה הזאת, אם אדם יבין את גודל האחריות שלו, חבר'ה, אנחנו מסודרים. כל הצרות מתחילות מזה שהאדם לא עומד נכון את השטח. זה ההתחלה של הצרות שלנו.